Prima Frage, den Kohler Friede, nach Brüde, Mechazede, Tachara, Sanjechelo, die Ima ist Burak, Masa Yaroin, ein Praxis, was hat mir das Ziel in der Regio Wavel, mit dem Treffen, am Erzieher, wo Salon gewohnt, verlangertändige Jungs, Dunga Gidnugung, Farab Haie Blum, Schriftsteller, in Charaibische Schwaber, in Bakilain, er zu Tula Gidnugung Haie. Eigentlich tun kann ich dir auch. Haie, die des Tod morgen in Bakila, was kommt aus der Woche, des Morgen, die getrunken, schon während der Spreiten der Geschäften, über eine interessante Episode zu Trug gespielt in der letzten Woche in Zadner mit dem Treffen alte historische Kitzvayudes in Inderterblätter, Chidishem auf Gamschas und noch verschiedene interessante Sachen. Den Moin Kossoyk in Moron Abman ist abgeschlüsselt, dann haben wir das in diesem Bericht. Ja, der Maße ist also, ich habe das Tag gesagt, das ist ein Ernest Jontef, ich wollte es ungefähr vielleicht als ein Jilis, das hat man erzählen. Wenn gewogen de gute Besiere, also getroffen, alte Gesungen, was man dafür nicht gewiss hat, sondern verrannen. De Masse geht also, seit schon mal rein. Das sag ich um zurück, und es hat mir Rebbe, alle Gebeier, ich möchte das Zahl, ich hatte von den Reben, ich bin Sigi Zeruf, Paar gewogen, es hat mir Rebbe noch Betire, in der Vetter, aber Kudosh, weil er die Israel, alle gesagt, nur Zahl. in der bei khmoish tot gemacht hat das medrash hat es gegen kala tsheim in gas das heißt user street in williamsburg doch noch auch gewohnt klein dem medrash ich mit das kief noch der ran schaffen und andere ran schaffen und der bei khmoish der khare bei gitzen kamboro park das ibe geben dann steb a dann sehen von dem reden und doch noch gewohnt bis nach tufshim mai dann zum mol und da kimen auf sich der Rabbunes von Kiras Joel in Mono, in der Rebbe Dotten Boinen. Der letzte Poteg ist der Haus Dotten, wie der Rebbe gewohnt in Williamsburg, hat ein Dotten gemacht im Mond. In der Arbeitstour, der in Germann, wo es der Viertun, der Schipuzin, der Ramon, wo es in Marotten, und getroffen in Boinen, und getroffen Kapur Kastenes, Kesslech, mit alten Papieren, alten Schriften, Er hat dort ein bisschen gegrubben und er gemeint, dass es Sachen, wo es hat sich kein Schirm wert. So macht er einen Geist, was es da weg ihm ist, er soll nicht sterben zu der Arbeit. Jeden Tag hat er gehabt, er schmiss mit Rabbi Gunn, Rabbi Shlomo Taler, in der Chushe Vechzidim, in Zatner, da hat er einen Zeffer Moishe Uroi, in der Chushe Vedar Shlomo Zatner. Mit dem Detail, als er getroffen, Zappur, Kasten, es kesslich mit alten Papieren und es ist da weggeworfen. אתה לא דלך השתן המסרי סודר ואין מבצע גויסר ואויצר אוטר מידו זוטר בוסו סגיטין זוטר זה עשר דם פרגן דו צל פיימצן מי שוינגן אור זיכם ואין סיסיס דו דה קסטלר ואיר יצפרנן חושב שפובי נת עברת וזה אם הוא דו סיס אז בכאן תגבין דו פיר קסטלך על די פיר ונן גרי נלם יבוא מותו שנה וגשלפט אין קסטלר מריבליבן in du is du das alte kabulet und dokumenten von stammen von siget ich weiß ich bin glaube du siehst aber kim schon erinnert auf aller glasikimen in auf glasikimen in ach das schimmelt hat gegeben dem kasten was ich stehe er hat aufgearbeitet der papier mit der aller schriften kreativen und dort nicht dumm Und wenn er das getroffen hat, hat ihm der Hafen geblieben Stein, da ist fragt, dass es das Filchen. In dem Kasten hat ihn dort getroffen, Aufdeckung. Die erste Sache, was hat gewonnen, wenn die größte Filchen gewinnt, 300 Blätter, was auf dem hat der Rebbe Gial geschrieben, Chidische Teure auf Gamschas, wenn er gelernt, in Koil Chazonisch, gleich Mord von Chafene, Koil Chazonisch, Ben Sief, Fin Agur, Mord von Nissen Karelis, der Seifer hat בקימן הסכומה, הזנטלך הסכומה פין מורן הרב, אגון רב אוזנה, וזה גדן דם סייפר, מורד הסכומה, אתה יודעת פעם רבן, זאת איך דמי אייץ, זאת נוכל שערוז גם דם סייפר בתוכצינג, פרוז גם על הסייפר, והפוכציה ביטל מדיון, אצלם פסיק הרוסן דם סייפר. אורך דחב רב הדס, פין הילה חריידיס, מטוב דם סוגנות מאורך ומשאר יפן, דן אורכת, המוכת עליו גם דם סייפר, דם אורך גם דייר עבר מהסכומה דם סייפר. אגב, אם דה רבות צריך לתרופן, מטר ניסן קרלץ, בין רבי גבין בזיך, והרבות בזיך בלילן, עוד דה רבי ניסן קרלץ, גידו כפר נגד, זאת רגילקטור דת קיפי וסייד גילם ביינס, ורבי גלייט,
אז את כמעין טוב ואת פיר הדגוי של שאני חסידס, ואומר, עקוב את הנסים לך, אז יחוב זכי ונצדן, אז מה אתה תם מסכים תוצא הדגוי של פוסטן? יש, ואין פה את הדוע הגוי של, הגוי של סימחי נסתנר, אבל זה רבה, עוד עמול גיאת, פוטוגרפית בלטר, זה חיביש יותר, עוד רבה גיאת עם צילומים בזכיית פוטוגרפית, אבל נידו אורגינלי, וזה מגיעת גם בזכי שתיב, או בסביבן הסרייפה, וסמסום יפיר כמה וכמה חבר'ה, וסביבן האם ישתיב שנת תוף של מן, עם אגן תצים אפילו מתחסוב ומתחיל לשתר, זה נפברן גיבור, דורת מזוח נגרים, לפוטוגרפים פינדי יחיד לשתר. דרב עוד גיביסט על... אז, בי זה יפה דרב גיפה שטנן, אז סטג'אמר כאן, לכל ילד, את נשכן לדוס אידר אבטן, אבל נשתו, נשווין כאן, תקים נשווין כאן, כאן המשך פינדי בלטר, פינדי יחיד לשם. ברפטל הרצבי נמצא כזה השטג ישראל, נגי גרום דוטן ואתה, נגי טרופן לא חד כמה וכמה תסמת זכם. קודם עוד נגי טרופן דוטן אתר אירוע ודרבות בקימן, ונגו אין עדה ופינכס אפשטיין, דרבד פין בזנאי לחריידס, ונגי בן על פרץ ניור. דרבי בן על פרץ ניור ונגי קימן דוינן תקנת עשור לצעם ונתתם דברך מוישי, אם זה נגי בן על פינכס אפשטיין, רבי לך אתם סייר, אם אתם גאים דם אתר אירוע, אפילו פילכס מקפוץ וסזלוכס ובדרך כלל קינדר מוכן, דרך כלל כן זה חישה זו יורס. הפילכס אפשטיין זה עוד גישים עדות מעבר עם אתר אירוע נגישים, נבטחני שיהיה איכות מגדוי לאדור. נורדם נטוף נוח אתר, נוח אפור אתר אירוע, נוח לפני משאפ פה נרוב, אז השרפ, אז זה הרבה מה הגדר, חוזר גימס הגדר, אז רגים שכן אתר אירוע נוח דה שויה. מעוזב יחזה אתר מחזר את החרסנו שלו, לבי סיגקס וסירבי, אז ברוך השם דויר עצמי רבונם, ונחרוד גם סמן, יצאו סמי גידרי, ונצאתי את וואדי שרפטר. כזאת אומרת, היית עבור פין הגון הרב זלטמן רייך, אין הקופונם, זה הכי בין הגויס והגויס אובדקום, פרבות זה בין הגויס והאובדקום, אבל במשך יום, בין מולגל גפריקס, אתם רבים, כי הדקים לנו מולטר אירוע, תתת לכם מול הרוב דריין, אפקט מקרשן, נגידות איך נותן פייקה באלטבוכה, ברבה בקימן פרפי חסף שאתם תגידו, בעצם השווי הסיגידיין, כי מסוגן אלטבוכה, ברבה עוד כמה שגול דרך נסיע חזן בידי נועסים. נוח הענפן, תפן זכם, זו רגבים כמה נוח הפורן, תפן זכם, דוד מגיטרוף, הפטס, וסובדים עוד בערך מושי גישרים חידישן, וזה הגיע את חידיש יותר, וזה הגיע את הפטס של נסעת פה, הוא הרד מסכון לבוכה, חידיש יותר, ובסדן שמאל, אתם נגביס על זה נסערן, בסוכ כי נורא אינטרסנטה פרט, זו עשה איפה עושה טולדס אודם, זו גימחת אב הקודש, כמו שידו בטולדשווה רבן, תופן טולדשווה, וטענתי כי רבה עוד ספר, איבר דרסי קיור, עוד ספר עוד גימן של פריש. ואתם ספר אותה בקימן, אז קומה, פין פרק מרים פין דיבר יואל, אין ביזי עצת מגיס אז לא נורא פוטוגרף, פין דם בריב, דם אורגנל הבריב, איזה נשגיבין. יס, עוד רפתה לגיטרופן אותם עם דה קאסטן דה זם בריב, איזה מבייס, זה דלקת אסכומה ודרב וגישרים בכסב יד, בזן לידן. נוחה אינטסנטה פרט עוד מרגוב אותם חילוף ומכתוב עם בריבים ודרב, עוד גישרים מדן שוור, עוד יש איזה מונעד מוויז'ניץ, ואין דרב את הרב כאן אמריקה, עם דוס אוכי ונות עם קאסטן, נוח ילנות מן המקף נוחת וזיל בין המשתקן וזה תתת לברך מוישה עוד גיגים פענרם ושעשה גבור מושיג את הרוב זה אוכי ילנות מן המקף פשוטה אצלך זה עזק קף כאן תזכי גרוי שאוי צדס כן שערפתה לה אלטמן תזיך אל איז פשוט עשו תודה הגיעה אתה תשביס בוסי ספורי גם את האנדרי קף כאן זאת נשבין את אקסר זכם אבל את גיגעת על את חודשי גבוסי זו הנה הגיקים אצל משתיף של המרבן מתם גרוי של פרמייגים וסגי פרופן אין את הזרן גבין צים רבן צימר, דרבות זה דיזיין, פשטי צה גבין מהגוע גבל לגיז רקשס, אתם גבל צי בלטר מן דה חידישן, אין דה רפתה לו עוד גפי כזה מתשמי אפלט, גפי כלכוי זה סיזיש כאן המצל מזיצו של ים, אבל רבן צה שנתן מיד גבין את הסנדו חמוד דיזיין. אתם רבי גזל זאת, אבל על פי דיבר הרמב״ם, נשתו דה הגדור של מצל מזיצו של ים, אבל דה חפה עצם גפין איזה במרשי, שנמן שאולי גפין את עצמו באים אשתי, ואפילו אמן שווי אצני שזה עוד עצמי, אתם מיישו עם הזה אשתי, או עוד אשתי וזה סמקנה. ופונם אתם רבילו את השמייך, ואתם פקד בעלב לטר פשט צריך לאכל אתם תזיך, או בסדקים זה תאותה ושנסיף בו שחדר מבצון, וסדף זה מעבדי סמכה ודוס מהם דימה. נורדם את הרפה לרוזם בהתאי האירוע, נתצג מי זה פן רבן, זה פן רבן, תפוי פופן באוכת התאי האירוע, פירנס אפשטיין, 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 פ
Rebbe, ich bin gerade in Schwein Möcher, in Schwein und in Zifrin, also, was ist, was man merkt, die Sache, dass alle Jungen, die Sache bestätigt, wenn sie nicht zu befassen sind, dann Rebbe geht ihm dem Kasten mit allen Äußeres, und dann haben wir sich gestehen, und jetzt hat er macht, was ich im Zimmer. Jetzt verstehe ich, dass man mit Gewohr geworden von der größten Gewalt, die Gewissere, du guah größte Simche, und jetzt warten wir, also, da habe ich schon gesagt, in den Unter der Kiefe, wenn man herausbringen, die Kusche und Ksuvim, mit der Kiddische Teref, in dem Reben, נכון לבוכה שלם, אם לא דורך לכם ואנטים רבים, וזה בין הגוי של שמחה עם דה יידיש הוולט. בכלל, עם סף מאוד בפרט.